מה שאני מאחל לעם ישראל ולמדינת ישראל, קודם כל זה אחדות. ראשית כל שיהיה לנו אחדות בעם, ונמשיך להיות מדינה מעצמה, ונמשיך להגן אחד על השני, וכל אויבינו מבחוץ לא יוכלו לנו, כי כוחנו באחדותנו. קודם כל שיש שלום במדינה, שיש שקט, שכולנו נסתדר אחד עם השני, שנתאחד כולם, ויהיה רק טוב. שמעון פרס. 75 שנה זה מדינה די צעירה. שהילדים שלנו, שהילדים של הילדים שלנו יחיו ויחיו ויהנו, שלא יהיה מלחמות, שיהיה רק שלום. עם ישראל חי. אני מאחלת שלום, זה הכי חשוב. בריאות לכולם. ים המלח, ים תיכון, ים כנרת. פיסות יום מלא ושבת שבאה וחוזרת. רק בחגים אוסף של כברת. עוד מונדיאל אבל בלי הנבחרת. אני מאחל למדינת ישראל, קודם כל, שלא יהיה פילוג בעם, שיהיה אחוות אחים. עוד כפרה, אריקנשטיין הגדול. להמשיך לאהוב אחד את השני, למרות החילוקי דעות. דווקא, דווקא, מתקה, מתקה, אוהבים אותך, שמעון פרס.